יושבת ליד הדלת נראית חשודה ומסוכנת אתה כן אתה תרים ידיים ואת הבלונדינית עם העיניים איתי אף מילה לא רוצה לשמוע אני רק רוצה לתת ידיים בחושך וכסף בזמן בלי חוכמות אני פוחדת כי הוא משוגע ואין לו מה להפסיד תן קריאה לאיש שלנו בסין קוד עזרה ברדיו גם החמסים קראתה אקדח וחרב מושלם עם מבט שכל אישה מבקשת אני אומרת שזה כל כך